אהלן, זה חגי. הרבה מאוד בעלי עסקים שאני מדבר איתם אומרים לי, רגע, רגע, רגע. אינסטגרם זה, אני לא מתאים לעסק שלי. זה לצעירים, לילדים ששולחים תמונות וזה. אבל אני רוצה להגיד לך שמי שחושב ככה מפסיד הרבה מאוד לקוחות משלמים, בגלל שהאנשים והקהל שלכם נמצאים באינסטגרם. שם הם צורכים את המידע, שם הם מקבלים את ההחלטות, שם הם מוצאים את הכסף שלהם. אז אם אתה לא שם ב-2019, אתה פשוט משאיר למתחרים שלך את הלקוחות במתנה לגמרי. אז אם אתה רוצה לקפוץ למים ב-2019, לאינסטגרם, זאת הדרך לעשות את זה, ואני מדבר על כל זה ועוד כל מיני דברים בשידור שלי. יום שלישי, 22 בינואר, בשעה 9 בערב. תלחץ על הלינק פה למטה וניפגש בשיעור. יאללה, ביי.